והמרצה הבא שכבר מתקרב ובא, דוקטור עמוס נוי. תשימו לב לביוגרפיה המרשימה והמגוונת שלו. בעל תואר ראשון במתמטיקה, תואר שני במדעי המחשב ותואר שלישי במסלול לפולקלור ותרבות עממית באוניברסיטה העברית בירושלים. כעת הוא מלמד באוניברסיטת בן גוריון ומכללת אחווה קורסים בחקר הפולקלור ופולקלור מודרני. עבודת הדוקטור שלו שעומדת להתפרסם כספר בקרוב אינשאללה בהוצאת רסלינג עסקה בצמיחתן של פרקטיקות אתנוגרפיות בקרב אינטליגנציה יהודית ספרדית בירושלים בתחילת המאה ה-20 והוא כעת עמית מחקר בדעת המקום באוניברסיטה העברית. עמוס ידבר על האתנוגרפיה של הערבים כמפתח פרשני לכתבי הקודש. המקרה המוזר של דוקטור קליין ורבה ברברחנה. בבקשה עמוס. שלום, אני ההרצאה הזו בעצם למרות הכותרת שלה היא גם תתאר את המהלך שהוביל אותי מכיוון שאנחנו פה בכנס סיכום את המהלך שהוביל אותי אל הדבר הזה שבו אני עוסק בחודשים האחרונים. עכשיו אני רוצה להתחיל דווקא מהסוד, זאת אומרת אני במפגש הראשון של הקבוצה שלנו לפני הרבה שנים אז עלתה שאלת הביא נונו ציטוט של קרלו גינסבורג על היחס האמביוולנטי של הנצרות והנצרות האירופית ליהודים, כן? ואני רוצה להתחיל משם דווקא מכיוון שאני מראה יחס אמביוולנטי דומה ברגע מסוים בהיסטוריה כלפי הערבים של ארץ ישראל, אז אני רוצה להתחיל דווקא משיר, מדימוי פואטי שמסביר את היבט הסוד ואחר כך להתחיל לבנות את זה בצורה מסודרת. השיר, כבר הבאתי אותו פעם בפגישה פנימית, הוא של המשורר הפולני אוהב היהודים נורויד מהמאה ה-19 וזה תרגומו של שמשון מלצר שבו הוא פונה ליהודים ואומר להם כך: הנך באירופה אומה יהודית מכובדת כמו מצבה שנוצה בארץ הקדם במזרח, כל שבריה פוזרו וכתב חרטומים על כל שבר ושבר. המצב הזה שהסוד נמצא אצל היהודים, כתב הסתרים נמצא אצל היהודים, אבל כדי לפענח אותו צריך, זה גם בהמשך השיר, צריך א' לאחות את השברים וב' להיות נוצרי, להחזיק את המפתח שיפענח את זה. זה כבר חלק מובהק, זה תיאור פואטי יפה של אותו מבט אמביוולנטי. הם מחזיקי הסוד, אנחנו לא מסוגלים לפענח אותו, אבל זה שם אותם גם במקום קרוב לסוד, קרוב למקור, כסוג של עדים. אז אני כבר עובר הלאה. אני אגיד שאני אתאר מחקר מודרני של ארץ ישראל המשתמש בחקר הפולקלור והאתנוגרפיה של הערבים כחלק מפרויקט מחקרי ופרשני של כתבי קודש ושמכונן קשר דו-כיווני בין חוויית יומיום לבין הטקסטים המקודשים. ואזכור את הרעיון שמבט מתעד ומשווה על אורחות חיים של תרבות ערבית חיוני לפרשנות שיטתית של טקסטים מקודשים מן המקרא, התלמוד והמדרש, וגם ולכן הסוד האופנים שבהם מתקבע מעמדו של הערבי כשומר הסוד אודות אופייה הפלאי והניסי של ארץ ישראל. אני זה התרגום האנגלית של זה פחות חשוב. אני רוצה כן להגיד הערה תיאורטית מפני שאני משתמש כל הזמן במילה אתנוגרפיה ופרקטיקות אתנוגרפיות על הקשר שלה לזהות, כן? זה רשימה של כל מיני סוגים של אופנים של זהויות מדומיינות, מכוננות, מסומלות ומוגדרות ביומרה אנליטית, כמו סיפור מוצא, כמו שפה, כמו טריטוריה, כמו דת, כמו ליטורגיקה, שזה היבט של הדת, אבל הוא הרבה שנים יבחין בין נוסח ספרד ונוסח אשכנז, אבל גם אתנוגרפיה. מפני שהסובייקט האתנוגרפי, קבוצת האנשים שמנהגיהם דומים, או הדיון האתנוגרפי בדמיון ושונות, היא עוד אמצעי, ואמצעי חשוב, שהרבה פעמים הוזנח, או לא קיבל אולי את החשיבות הראויה לו, בין מכשירי כינון הזהות. זהות זה לא כמו שראינו גם בהרצאות קודמות, זהות זה לא דבר אחד, זהויות גם הרבה פעמים מקבצות יחד,
אוסף של קהילות כדי להיות ספרדים או אשכנזים, מכוננת יחד אדם אירופי וכולי, היא גם הרבה פעמים שם משפחה, העמים הסלאבים, הוא השמיות, כן? ולכן האמצעים האלה מייצרת איזה סוג של קרבה ושונות, כולנו מכירים סובייקטים אתנוגרפיים כמו הברברים, כן? האנשים שלא מבשלים את האוכל ולא, והם קיימים יחסי מין בלי להתחתן וכולי, כן? או הפרא האציל או הנבד מול אנשי הקבע, אנחנו נראה איך זה משמש בהקשר שלנו. עכשיו אני מגיע למה שאני קראתי בדוקטורט והקדשתי שליש מהדוקטורט לאנשים לדבר הזה, האסמכתא האתנוגרפית, אני עכשיו הרקע הגדרתי אותה, מבט חוקר מתעד על דרכות חיים של תרבויות בכלל. בהווה חיוני לפרשנות שיטתית של טקסטים מקודשים. לרעיון הזה יש היסטוריה, היסטוריה מסועפת ודי מרתקת, שלא קשורה לנושא ההרצאה שלי מיידית, אבל אני אזכיר אותה בכל זאת, בתוך פרשנות יהודית מסורתית, ששם לערבים אין שום תפקיד מיוחד. כן? אנחנו רואים שם, תכף אני אראה את זה, מבט הבראיסטי שמייצגו המובק הוא מיכאליס, כן? בגרמניה, שבו ערבי המדבר הנודדים, הם שומרי הסוד, שם האמת, שם המקור, ואחר כך המעבר לארץ ישראל והפלאחים על כל הקשריו. זה שקף חשוב מאוד, מפני שאני רוצה להסביר מה, במה שונה קצת, או שונה הפרספקטיבה שלי מפרספקטיבות אחרות. העובדה שיש לנו טקסט מקודש מן העבר, המקודש חשוב, כי שינויים ופרשנויות שלהם יש להם השלכות מחריקות לכת, למשל על החוק. למשל אם אני קורא את התלמוד אחרת, באופן שגוזר ממנו חוק אחר, לפחות יש אורחות חיים בהווה שבהם אנחנו מתבוננים, ויש את הפרשן שעומד שם. המחקר המודרני, במידה שבכלל הוא נזקק לעניין הזה, הוא התמקד במבט של הפרשן על אורחות החיים בהווה. המבט הזה עושה פרימיטיביזציה של אנשים. אנחנו מסתכלים על הערבים ומבינים מזה על אברהם אבינו, זה נכון, זה... סעיד הדגיש את זה, אחרים הדגישו את זה בתיאוריות פוסט-קולוניאליות, שזה מעמיד אותם כשרידים מאובנים של עבר ההיסטורי שלא התפתחו ולא התקדמו לשום מקום. זה אולי, אני לא נעים לי להגיד את זה ככה, אבל אולי כמעט מובן מאליו. זה פחות מעניין אותי, גם כי עסקו בו הרבה. הרבה יותר מעניין אותי מה זה אומר על הטקסט, ומה זה אומר על הפרשנים והפרשנות שלהם. מפני שראשית, תכף אני אביא את הדוגמה דווקא מהמקום המסורתי, אבל אני אזכיר כמה דוגמאות. כאשר בן שבת, אותו בן שבת, הוא משווה בין הכללות שישעיהו הנביא מקלל לבין כללות של פלח. או יהודה, יצחק בנימין יהודה, משווה בין חבל הנביאים של שאול המלך לבין הדרווישים, שהוא ראה בחגיגות נבי מוסא, הדרווישים הסופים שמסתובבים סביב עצמם באקסטזה, כמו חבל הנביאים המתנבאים עם הנבל והכינור, כן? אז כן, הוא גם אומר אלה שרידים, אלה שרידים מן העבר, אבל הוא אומר עוד משהו, עוד שני דברים. אחד, הוא אומר, הטקסט המקראי במקרה הזה, חל על בני אדם כמונו, יש עליהם אותם חוקים, חוקי טבע, חוקי תרבות, הוא אומר משהו על מעמדם, האפיסטמולוגי, הם חיו בזמן היסטורי, יש עליהם כללים אוניברסליים, ואני יכול ללמוד אותם וזה, אבל הוא אומר משהו, שניהם אומרים, ועוד הרבה אחרים, ואני אדגיש את זה בהמשך, על עצמו, על הונו הסמלי, אני עומד באמצע, כן? אני, אולי אני הייתי צריך להגיד זה מראש, זה לא מובן מאליו שאנחנו מפרשים טקסט מקודש עתיק על סמך צפייה, עבודת שדה. בדרך כלל הולכים בהפך, מבינים מה אנשים עושים על סמך ספרי החוקים שלהם, המסורות שלהם, הטקסטים שלהם, בעל פה ובכתב. הכיוון הזה הוא כיוון מיוחד בעיניי, וסקרן אותי מאז ומעולם, גם מאז שנתקלתי בו. הפרשנים האלה מעמידים את עצמם כמתווכים דו-כיווניים. הם מאמצים כלי מחקר אנליטיים משכיליים, אפשר לקרוא להם אירופיים, יש השפעה מיסיונרית מובהקת, בעיקר של דמותו של דלמן, שאני לא אכנס אליה, אבל הם גם מביאים חוויה, הם ממפים חוויית חיים, את העדות האישית, את ההיכרות שלהם עם השפה, עם המנהג, עם המקום, אל הטקסט. והם מעיזים אפילו להתווכח עם פרשנים אחרים. אולי אני אביא עוד, טוב, אני אביא יותר מאוחר. אני
אתן שתי דוגמאות דווקא מסורתיות, אין בהם ערבים ולא קשור לזה, אסמכתא אתנוגרפית בפרשות, איך זה מכונן סוג של קטגוריה על זמנית אתנוגרפית, סובייקט אתנוגרפית, הסובייקטה נקרא השרים והמלכים, את זה אנחנו רואים כל הזמן, נתתי פה דרך השרים והמלכים ללכת עם נץ, זה תרגום לך לך אל פרעה בבוקר, יוצא המימה וניצבת, איפה הנץ? אין שום רמז לנץ, אבל מלכים ושרים הולכים בבוקר עם נץ, וגם במקרה מוליכים אותו בידם, זה אומר לשרים ומלכים יש חוקים על זמניים, אני ראיתי את מלך צרפת ופה כתוב את זה על מלך פרעה, אבל מלך זה מלך, יש לו חוקים תרבותיים, זה כמעט לוי סטרוס, כן? יש הסוג השני של קטגוריה שפרקטיקות אתנוגרפיות פרשניות מכוננות אותה מעבר לזמן, זה עמים, עמים וארצות, לעמים ולארצות זה קשור לדיון על הטריטוריאליות של החוק, כן, מתי נוצרה, כן, לעמים וארצות יש תכונות, זה כמעט קלימטולוגיה, הוא אומר, זה פה, יש פה, הבאתי את זה כי זה אנקדוטה על פסוק קטן, זה רבי אברהם אבן עזרא מביא, שהם נראו טוב ודניאל וכולם, הוא מביא שורה של מתכונים, בטח שהם נראו טוב, הם אכלו פול מהודו, שמבשלים אותו ככה עם כל המתכון מי שרוצה, ובצרפת הבעיה של זה, שזה אפונים מסוג אחר וכו'. עכשיו, בכל זאת הוא מתאר פה קישור בין מקום, הרבה מהם היו פרוטו-מודרניים בזה שזה קלימטולוגיה ממש של המאה ה-19, כן? בארץ מצרים נהו ככה כי הופיע ככה, כי הלכה בה ככה וכו'. זה בשביל להראות איך פרקטיקה אתנוגרפית לא רק הופכת את ההווה למיושן וקדום, אלא הופכת את הטקסט מכוננת עוד אוסף של קישורים וקטגוריות. אני אקפוץ מהר למיכאליס, זה נקודת מפנה, כי מיכאליס הקים משלחת אתנוגרפית לפרשנות התנ"ך. פעם ראשונה בהיסטוריה הוא גייס תקציב מחקר ממלך דנמרק, שלח ספינה את המשלחת של ניבור, שגורלה היה, חברה היה רב אמר, אבל הנה היגיון, הערבים, זה ההקשר שלו אנטישמי מובהק, בניגוד למבט האמביוולנטי שאומרים ליהודים סוד, אומר אין להם שום סוד שמעניין אותנו, הם סילפו את הכל, הכל זה אגדות היהודים המסולפות בתלמוד, אנחנו צריכים לחפש את חוקת משה במדבר הערבי שלא נכבש בעולם, בערביה פליקס, נשלח לשם משלחת אתנוגרפית, כן? אם לא לפנינו, לא היינו, אם לא היה לנו את הערבים האלה, לא יכולים להבין את משה, כן? וחשוב, הסעיף האחרון, אין להפנות ליהודים ורבנים, גם לא למזרחים דרך אגב, רק לערבים ילידים וטהורי דם, כי גם היהודים האסייתים המשכילים, כבר הרבנים האירופים גם קלקלו גם אותם. המהלך הזה, עכשיו אני מגיע לעוד נקודה חשובה בהיסטוריה הזו, עיתונו של לונץ מתחיל מדור חדש, זה בעצם עצם הפרקטיקה הזו, לקראת טוב מראה עיניים מהלך נפש. הוא אומר כך, מאז שבאתי לארץ דרכי השפיע מנהגיהם ומנוסיהם של יושבי הארץ, הם היטיבו לפרש לי הרבה מקראות, משניות ושמועות מכל הפרשנים החרוצים. אני אקפוץ אחד בשביל להגיד מה קורה פה. האנשים האלה, סליחה, האנשים האלה שמניתי את חלקם, אבל את הראשון שבהם, המופע הראשון של הפרקטיקה המפורשת הזאת, שזה יוסף שוורץ, שכחתי לכתוב, יוסף שוורץ אומר, רש"י לא הבין את הפסוק. זה חשוב שהוא אומר רש"י לא הבין את הפסוק. הוא אומר, יש לי עוד פרשנות כי ראיתי פלח. הוא אומר, הוא טעה ואני צודק. הוא לא הבין את הפסוק כסת הסופר במותניו שצל יחזקאל, כי הוא לא ראה את הפלחים קושרים את האבנט עם העת שלהם או כלי הכתיבה שלהם בזה. אני ראיתי, אני יודע יותר טוב מרשי, שכתב שאיזה לוח, צפחה כזה או אחר. זה הצבעה מובהקת על מקומיות כהון סמלי. עשיתי פה רשימה קטנה, כי אני לא נכנס אליה, עם חלק מהם עסקתי בדוקטורט, ועם האחרונים, עם עיני אביסר ומעל, יש כנס על תנ"ך ולאומיות. האוריינטציה שלהם פחות אתנוגרפית ויותר פילולוגית, ואני אעסוק בהם בעתיד. אבל באופן מובהק מקומי ריאלי והיסטורי. מולם אני מעמיד את הם מאוד, לכן בעצם, אולי אני אקריא את זה, כי כתבתי את זה בטח מצוין, יותר טוב מה שאני אגיד את זה, הם עושים ריאליזציה, סליחה, אני צריך להסביר מה זה כרונוטופ, המילה כרונוטופ באה מבכתין, והיא סוג של המרחב הזמן של טקסט ספרותי. מה שאמרתי קודם זה שהם אומרים משהו על מרחב הזמן והחוקים שלו של הטקסט המקודש. האם זה קרה בזמן מיתולוגי?
האם זה קרה בזמן שעוד הייתה נבואה? האם זה בזמן שקרו ניסים? האם זה בזמן שאנשים יכלו לעוף? האם זה... כל השאלות האלה, האם זה זמן פנטסטי, האם זה זמן מיתולוגי, האם זה זמן אלגורי, האם זה זמן פולקלורי שקורה בכל מקום, כל השאלות מהסוג הזה הם חלק מהמסע ומתן שפרקטיקות אתנוגרפיות אומרות. זה המקומי הריאלי וההיסטורי התמקד בריאלי ודחה את הפנטסטי, ומעולם אני רוצה להצביע על תנועה מנוגדת, שגם בה ממלאים הערבים את תפקיד שומרי הסוד, אבל אני מתחיל מהארוני, הארוני הזואולוג. הארוני הזואולוג היה גם אתנוגרף, והסיפור הזה מצוין. הארוני רק זה דבר כזה, הוא תחת השם פלא, הוא מתאר חלק ממדרש איכה רבה, נפלא מאוד. בעצם אומר שעם הגלות לבבל גם הדגים הלכו. איך הם הלכו? על ידי רשת מחילות תת-קרקעית, פלאית, אני קורא לה פלאית, שהובילה לבבל. כן? עכשיו מה הוא מספר? אני רוצה רק ללכת לסוף. יש לי את זה גם פה. הוא אומר ככה, אני ביקרתי את בריכת ימונה בלבנון. היא נמצאת שם ושם. התושבים אומרים שהדגים נעלמים דרך היסוד להגדה שלנו ולדעת אנשי ימונה הוא אחד. מה שאני רוצה להדגיש שהוא בחר דווקא סיפור פלאי במיוחד והשתמש באסמכתה האתנוגרפית הזו כדי להסביר אותו. זה לא הסבר על טבעי, זה לא הסבר, אבל עצם הבחירה דווקא בפנטסטי להסבר שהחבורה האחרת לא התקרבה לטקסטים לסוג הזה, היא מוזרה ומעניינת, ומכיוון שראיתי אותה גם אצל קרויס ביחס לענקים מיתולוגיים, אני רואה בזה עכשיו, וכמו שכתבתי שם בכותרת, שהם מתארים, מכוננים איזה סוג של מיתולוגיה. כן? באותו מובן שאנשים חקרו את מסעי אודיסאוס, מחקר ריאליסטי מדעי, גיאוגרפי, כזה או אחר, על בסיס מיתולוגו, תוך שהם משרתים קיומו של מיתוס קלאסי. אני לא ארחיב על זה, אבל אני אגיד בעניין הזה, כי תכף אני אעבור לדוגמה, כבר אני עובר לדוגמה הבולטת, אני תכף אגיד עליה כמה מילים, אבל אני כבר אתחיל לדבר עליה, כי יש פה גם טקסט שאולי חלק לא מכירים. זה סיפורי רבא בר בר חנה מבבא בתרא. רבא בר בר חנה הוא אותו רב שלפעמים אומרים עליו, הוא הגוזמאי של התלמוד. הוא הפנטזיונר, הוא הברון מנחויזן, הוא מספר כל מיני סיפורים, שבכולם מלווה אותו ישמעאלי, ערבי, שם השבט שלו מוזכר במפורש, הוא טייעה, והוא יודע הכל, הוא מראה לו המון דברים פליים. כן? קודם כל, הוא גשש יוצא דופן, הנה התיאור, הוא מערך של האפר, יודע אם הם הולכים בכיוון או לא. זה חשוב מאוד, ודווקא קשור למיכאליס, כי זה קשור למדבר. למדבר אין ציון ואין דרך. להיות במדבר, להסתדר במדבר, לנדוד, זה, המדבר זה מקום לימינלי, זה מקום סיפי, זה מקום שזה סוג של פלא בכלל לחצות אותו, וגם שם קרו הרבה דברים ולהתמצא בו וכו'. והנה אנחנו רואים שהוא גשש. זה אגב, תפקיד הגשש הפלאי הוא תפקיד שיש לאינדיאנים, לטונטו בלון רנג'ר, לגשש הבדואי בכל מיני... בתרבות, הוא בין המקום, הוא חי את הטבע, והוא יודע סוד, אבל אתה יודע מה לעשות עם, או אנחנו יודעים מה לעשות עם הסוד, וכו'. הסיפור השני שלו הוא הסיפור על מתי מדבר, הוא לוקח אותו, מראה לו את מתי מדבר, אפשר, הם כל כך גדולים, נפילים, כן? יש להם, אפשר להיכנס עם סוס, מתחת לברך המקופפת שלו, והשלישי, חשוב מאוד, את בלועי קורח, באו למקום שהם תקועים שם עדיין, והם יושבים והם הם אומרים משה ותורתו אמת ואנחנו שקרנים בדיים. כן, זה תרגום אגב לעברית מהמקור הארמי. עכשיו הסיפורים האלה בהם, הם כתבו עליהם המון, התעסקו בהם המון, יש להם המון, זה ההקשר שלהם הלכתי. על ביתי מידה אמרו לה, אז למה לא הבאת, למה לא רשמת לך מה צבע הציצית, כי יש ויכוח פה. הם גם כן המסקנה האתיולוגית, הם חזרו, וזה דיון שלם בתשובה, אם אפשר גם על פי
פתאום לחזור בתשובה בשנייה האחרונה, אם הם חזרו בתשובה. אף אחד לא שאל שאלות על הסיפור עצמו. עכשיו, אנחנו מכירים עוד, רבי נחמן מפרש את זה בדרך קבלית, אפשר לקרוא לה אפילו מתונימית, אני לא נכנס לזה. הרב קוק כותב על זה אלגורי, ממש אלגוריה בפשיטה הנוצרית, כאלגוריה של ממש, כל דבר כאן הוא מושג, כן וכולי. דבר אחד אני לא חושב שמישהו אמר, זה שרבא בר בר חנה היה מדען וגיאוגרף חד עין שתיאר מציאות. כולם חוץ מדוקטור קליין, כן? עכשיו, הוא עושה את זה באופן רטורי, זהו מאמר וזה בעיניי חלק ממגמה שהייתה קצרה, כי הסכסוך, זה דבר שאני צריך להגיד בסוף בעצם, אבל תזכרו שאמרתי את המילה סכסוך, הגענו לסוף. אז רק אני מביא שלוש דוגמאות לרטוריקה שלו. הוא כותב על רבא בר בר חנה, הוא אומר, אין להטיל ספק שהוא הכיר את תושבי המדבר והוא הכיר ערבים וכו'. עכשיו הוא אומר, יש פה קו, מאין ידעו ערבים שדווקא שם פתחו של גיהנום? הוא מדבר על פתחו של גיהנום כמקום והוא מברר את זה. כל הרטוריקה שאומרת, את הפתח אפשר למצוא על פי אותו הפסוק. זאת אומרת, כל הרטוריקה שלו מתנהלת. הנה, האם אנחנו מכירים מקום כזה? הנה, איפה פתח הגיהנום אתם אנחנו מכירים? כן, בטח שאנחנו מכירים. הנה, יש שם מקום, מקום בעירה, ליד זרקה. שם פתח הגיהנום. הרטוריקה איננה. הנה תופעות הטבע שהן בסיס לאגדה. הרטוריקה של אני מצביע על מקום פלאי בתוך ארץ ישראל. ואז הוא מסכם, באותו דבר שאמרתי, הוא לא בלא יסוד סיפר מה שהוא סיפר, כן? את אותם סיפורים שראינו קודם. הוא היה, הוא לא סתם ממשל משלים, כלומר גוזמאי, נרטור, אלא נוסע בעל ידיעות, גיאוגרף, עיניו פקוחות ומכיר את סביבות ים המלח. הוא היה הנוסע הראשון בארץ ישראל, הנוסע הראשון המדעי, כן? עכשיו אני אסכם. ראינו פה איזה סוג של מהלך, מצד אחד אתה אסמכת האתנוגרפית עם הבעייתיות שלה בפרימיטיביזציה, אבל גם עם הדגשת המקומיות מולה של חוקרים, קבוצה של חוקרים שאגב קשורים להונגריה, אני חושב גם לא במקרה, לאיזה מסורת פילולוגית אתנוגרפית וחקר מדרש הונגרי, שמדגישים דווקא את הצד הפלאי, שמתארים את הצד הפלאי בתוך השיח המדעי בצורה מדויקת. ככל שהסכסוך בין היהודים והערבים על ארץ ישראל גבר, וככל שהשאלה הזו, איזה מין עדים הם ומה זה אומר על מוצא, כאילו, הדיון הזה הפך להיות יותר טעון, ככה הפרקטיקות האתנוגרפיות בכלל ופרקטיקות האתנוגרפיות של הערבים כעדים בפרט, דאחו במובנים רבים, לא פילולוגיים, אבל אתנוגרפיים, מפני שהשאלה איך זה שמחזיקים את הסוד הזה, או אמביוולנטיות, ואתה צריך שהסוד הזה מעורר מצד מי שמתחיל להתחרות איתך על הפירות הסוד הזה, כמעט לא אפשרה את הסתירות הפנימיות שבפרקטיקה הזאת. אני מסיים, תודה.